זה הפספורט של החיים שלי על אשדוד בקיו 2009 של אופטי קרק ושוב הפנומן אני מינים האמנם המינימם של פיטר פן אני של מטיני כן הוא דימי בא במיני ועצמי כל הקסם לחזור לכל הדרך של האנדרגאונד המלך של האנדרגאונד קבינט האולטרסאונד פרקים שווים של 100 פאונד עידן הבלאגן הגן לקח לזה כמות של זמן אבל זה כאן יואו אתם לא שוכחים לשים שובת רמי אוזניים לכל ירי דורכים ירי מטחים דריצה לעבר הפיזולה אתם גונבים את החרוזים אני גונב את ההצגה ולא הפוגה OTG קרקי ג'ק אורטגה זה המיקסטיק של הלייב 447 כי מי אני? אורטי דוד כשאני מקבל ניקוד אני הולך קדימה וכל השאר הולכים לאיבוד יוצא לצוד כיבוד גונב מהעברית את הניקוד זה רובין הוא הופך את תל אביב לעיר הוליווד כי הכל טוב אצלי 24/7 חוזר לשמור בו כמו שרק אני יודע מכוון ואז במטרות פוגע כי הקהל מכור לשם שהוא שומע כי הכל טוב אצלי 24/7